אנחנו כאן בבית המדרש בהר הבית, שבוע ביום שישי, אחרי צהריים, שעת המנחה. אז מי שלא זכה להקריב את הפסח הראשון, צריך להקריב את הפסח השני. למעשה, השיטה הייתה פשוטה בסוגיה, שיטת חכמים, שכשהרוב הציבור לא עשו את הפסח הראשון, אז לא עושים את הפסח השני. יש שיטת רבי יהודה אחרת. ולמעשה, אז הלכה אנחנו נוקטים שלא עושים פסח שני. יש שיטת רבי יהודה גם שפסח שני בא בתומה. לשיטתו, אם רוב הציבור תמאים, אפשר להביא פסח שני גם בתומה. זה כנראה מבוסס על אותו עיקרון שהוא לומד בפסח של חזקיהו, שוויכוח, מחלוקת תנאים, חזקיהו המלך עשה פסח בחודש השני. מחלוקת תנאים, מה בדיוק הוא עשה שם? רבי יהודה לומד שהוא עשה שם פסח שני. ולשיטתו, אז חייב להיות שרוב הציבור יכולים לעשות פסח שני, כי חזקיהו זה היה רוב הציבור. וגם אצל חזקיהו כתוב שהם עשו את זה בתומה, והוא התפלל שבעד העם, והשם ריפא את העם, אז רואים שאפשר להביא גם בתומה. זה לא מוכרח, כי שם יכול שבאמת זה לא היה כדין. אז רבי יהודה לומד שאצל חזקיהו זה היה פסח שני. אבל חכמים לומדים שחזקיהו זה באמת היה החודש הראשון, רק עיבר ניסן בניסן, או שהוא עיבר שלא כדין, יש בזה אריכות דברים. מה בדיוק היה, ומה שכתוב חודש השני, זה לא הכוונה חודש השני, אלא זה באמת היה החודש הראשון, והוא עשה פסח ראשון. יש בזה עוד נפקא מינה מעניינת בשיטת רבי יהודה, שלפי רבי יהודה, שאצל חזקיהו המלך זה היה פסח שני, אז כתוב שם למי שקורא את הפסוקים, כתוב שם גם שהוא עשה חג המצות 7 ימים. והרי חג המצות זה ודאי שזה רק בחודש הראשון. אבל לכאורה זה נראה שלפי רבי יהודה, אם רוב הציבור עושים פסח שני, אז כמו שבפסח ראשון יש בפרשת ראה כתוב 7 ימים תאכל עליו מצות לחם עוני, אז חוץ מהמצוות חג המצות יש נושא לאכול 7 ימים מצות על הפסח. ויכול להיות שאם רוב הציבור תמים, אולי רבי יהודה ילמד שיש כזה צורה שעושים חג המצות 7 ימים. אני לא יודע אם רבי יהודה ככה אומר, אבל יכול להיות שבזה מובן איזשהו מאמר זוהר שאנשים מפרסמים אותו ולא מבינים את, ולא כל כך מובן מה כתוב שם. כולם מקשרים את זה לספירת העומר. כתוב שבפסח שני נפתחים שערי שמיים, ובמשך שבוע שערי שמיים עדיין פתוחים. וזה קשור לקורבן הפסח השני. וכולם מצטטים את זה בהקשר לשבוע החמישי של ספירת העומר, של השבוע של הוד, ופסח שני תמיד יוצא היום הראשון של השבוע של הוד. אבל פסח שני לא חייב להיות ביום הראשון של השבוע של הוד. אם למשל היינו עושים את ניסן חסר, אם היה יוצא א' ניסן, א' אייר היה יוצא השנה ב-15 בעומר, לא כמו שעשינו, אז פסח שני היה יוצא היום האחרון של השבוע של נצח. אז לא חייב להיות, יכול להיות הכל ענייני הספירות, יכול להיות שינויים, אבל השבוע שנפתח שערי שמיים זה בכלל לא קשור לשבוע של עוד, זה קשור לשבוע שאחרי פסח שני. וזה עניין שכביכול לא שייך חג מצות שבוע, כי הרי פסח שני אפשר לאכול מצה וחמץ איתו בבית, אפשר לאכול חמץ גם, אבל סוף סוף יש איזושהי משמעות עדיין שבוע שלם אחרי פסח שני, וזה אפשר ללמוד בשיטת רבי יהודה, בשיטת חזקיהו, בשיטת חזקיהו המלך, שכך רבי יהודה למד. אבל בכל זאת אנחנו לא זוכים, אבל כן קצת לדעת את הדינים, לשנן אותם, את ההבדלים מפסח ראשון לפסח שני. אז השבוע, יום שישי, תיאורטית, היינו צריכים לעשות פסח שני, אז ככה. דבר ראשון, כמובן, הוא מגיע בין הארבעים, כמו פסח ראשון. לא מפורש בהלכה מתי בדיוק, האם זהו עושים את זה אחרי תמיד ששחר, שבין הארבעים, לפני או אחרי. לכאורה פשט הסוגיות שעושים את זה אחרי תמיד שבין הארבעים, כלומר כמו פסח ראשון. לגבי להקדים, בפסח ראשון היו מקדימים את התמיד של בין הארבעים למוקדם. בפסח שני, יכול להיות שזה חל כמו השנה ביום שישי, אז היו מקדימים בשביל שיספיקו לצלוט את הפסח לפני שבת. אבל יכול להיות שבפסח, יכול להיות שביום שכשזה חל באמצע שבוע, אז כיוון שאין הרבה אנשים, לא היו צריכים להקדים. אגב, יהיה בזה נפקא מינה הלכתית. יש כאלה שאומרים באחרונים שבערב פסח, אפילו אלו תמיד מתפללים מנחה קטנה, בערב פסח, אז ראוי להתפלל מנחה גדולה, כי תמיד שבין הארבעים הקדימו אותו. אולי השנה, ביום שישי השבוע, אולי יש עניין להקדים את התפילת מנחה, בגלל שאת התמיד שבין הארבעים יכול להיות שהקדימו. לכאורה, פשט הדברים שהיו מקדימים בשביל זה.
חוץ מזה לא מקריבים חגיגה על הפסח שני, כי זה לא חג, זה לא מוזכר, לכן השבוע פרשת אמור, פסח ראשון מוזכר, פסח שני לא מוזכר, זה לא חג, רק השלמה. והוא נאכל אבל צלי, צריך לצלות אותו ראשה על קרעה ועל קרבו, כמו פסח ראשון, אסור לשבור בו עצם, צריך לאכול אותו בטהרה כמובן, אלא אם כן הוא בא ברוב הציבור תמאים לפשיטת רב יהודה, אבל בעיקרון לא, צריך להקטיר את החלבים שלו מבעוד יום, כי בליל שבת אסור, אוכלים אותו בליל פסח על מצות ומרורים. יש חידוש, ככה לומדים בשיטת רש"י, שבשעת אכילת הפסח אסור לאכול חמץ איתו. מה שמותר לאכול חמץ זה לפני ואחרי, אבל בשעה שאוכלים את הפסח, אז צריך לאכול אותו על מצות. אם תאכל את זה עם מצה ולחם ביחד, אז זה לא ייקרא על מצות, זה יהיה לחם. ככה יש כאלה שלומדים בשיטת רש"י, בכל אופן אין לזה ראייה, אבל ודאי שצריך לאכול אותו בפסח עם מצות מרורים. צריך לאכול אותו עד חצות, אסור להשאיר עד הבוקר, ולרבנן אסור לאכול אחרי חצות. אחרי חצות הוא השנה של ליל שבת, אז הוא גם אסור בטלטול. בשנה רגילה, כל שנה קורבן פסח בליל הסדר, אחרי חצות הוא מוקצה, אסור לטלטל אותו כי הוא לא ראוי למאכל. אבל בשנה, בשנה רגילה פסח שני אין בזה בעיה, כי זה יום חול, אבל השנה זה יצא ליל שבת, אז זה גם יהיה בזה איסור מוקצה. אבל בכל אופן, הקדוש ברוך הוא יעזרינו שנוכל לעשות את הפסח. וקצת נסיים באיזשהו דבר אגדה, קורבן פסח שני הגיע בזכות אנשים שצעקו למה ניגרע, לבלתי הקריב קורבן השם במרדם. אנחנו 2,000 שנה בלי בית מקדש. כשעם ישראל, כשאנשים היו טמאים לנפש אדם וצעקו, זה לא היה רוב העם, זה לא כל העם. אנשים בודדים. היו טמאים לנפש אדם וצעקו, למה ניגרע לבלתי השם, לבלתי הקריב קורבן השם במרדו? אם אנחנו, אנשים בודדים, אין פה את רוב העם. אנחנו קבוצה קטנה. אם כולנו נצעק, למה ניגרע לבלתי הקריב קורבן התמיד במועדו, יחד עם כל עם ישראל. היום בבוקר, יום רביעי בבוקר, לא הקרבנו תמיד של שחר. גם אתמול. כבר 2,000 שנה לא הקרבנו, מאז 17 בתמוז, שבטל התמיד. לא הקרבנו תמיד של שחר. אם נצעק כולנו, נבוא לקדוש ברוך הוא בתלונה, למה ניגרע לבלתי הקריב קורבן התמיד במועדו בתוך בני ישראל? אם נבוא בבקשה, אז הקדוש ברוך הוא יגיד, נכון, אתם צודקים, הוא לא ישלח אותנו עוד חודש להקריב תמיד, הוא יעזור לנו. אבל אנחנו צריכים שזה באמת יבוא מהלב, להגיד למה ניגרע. הקדוש ברוך הוא יעזרנו שנזכה להעמיד את קורבן התמיד במקומו במקדש, ושלא נצטרך לצעוק למה ניגרע לבלתי הקריב קורבן תמיד במועדו. הרב יגיד ואנחנו נגיד אחריו, למה? למה ניגרע לבלתי הקריב קורבן התמיד במועדו עם כל בית ישראל? עם כל בית ישראל. למה ניגרע לבלתי הקריב קורבן התמיד במועדו עם כל בית ישראל? למה ניגרע לבלתי הקריב קורבן התמיד במועדו עם כל בית ישראל?